חשה את זה בימים האחרונים. שמה? שזה חווייתי. נכון, העבודה הזאת היא חווייתית. גם אם מישהו יעבוד רק עם המנטלי, גם המנטלי מייצרת חוויה. אז כשאנשים אומרים העבודה הזאת מנטלית, הם עדיין לא מצליחים לראות את החיבור שהוא נקרא לו הוליסטי, שהוא רק של הכל. חוויה של שקט מוחלט, שזה אתה עצמך, מחשבות שמופיעות, שנראות אמיתיות, ואז הן מייצרות חוויה שהיא פיזית, ומחשבות שמופיעות ובעצם מייצרות עולם, או מלבישות עוד רעיונות על מה שהתודעה קוראת עולם. אז בעצם זה הכל הכל חווייתי. רק מה שקורה, אם לא מצליחים לראות את זה ולחבר את לראות את כל זה, אז זה נראה רק מנטלי. רק כאשר חווים באמת שקט ורואים את הכוח המדמה של האשליה, של עולם המחשבות, ורואים איך התעתוע הזה גם מייצר תחושות, והתחושות נראות אמיתיות, וגם כשיש תחושות, איך המחשבה תופסת את התחושות האלה בעצם, ומתרגמת אותן, ומגיבה להן, ואיך זה נראה ממשי. וכשאין מחשבה בעצם, איך חווים את עצמכם, את מי שאתם באמת. אז אפשר באמת לראות. ואפלא ופלא, מה שקורה כשעובדים עם המופשט וקצת עוצרים, מתחילים לחוות איזה שקט, משהו יציב שלא זז, לא משתנה, לא מושפע. ואז כמובן גם רואים את כל התודעה שהיא חסרת מנוחה ובתגובה ולא רוצה ומתנגדת ומאמינה, ויש לה כל מיני רעיונות, וכל האשליה מופיעה בכל הדרה בתוך השקט של עצמך. זה אומר משהו נפתח בתודעה, שתוכל להבין, לראות יותר, תחיל להעמיק, להטיל, לנקות, לא משנה איך נקרא לזה. מישהו רוצה לשתף משהו, שאלות?